אני רוצה להעביר נקודה שכנראה לא ברורה לכמה אנשים בציבוריות הישראלים קצת מבולבלים. ישראל היא מדינה יהודית דמוקרטית. פירוש הדבר היא מדינת הלאום של העם היהודי ושלו בלבד. היא כמובן מכבדת את זכויות הפרט של כל אזרחיה, יהודים ולא יהודים כאחד. אבל היא מדינת הלאום לא של כל אזרחיה, אלא רק של העם היהודי. לעמים אחרים, לאומים אחרים, מיעוטים אחרים, יש להם ייצוג לאומי במדינות אחרות. הייצוג הלאומי של העם היהודי הוא במדינת ישראל. ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי ושלו בלבד.